שמש שמחה, כתבה ריקי זקן. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול שהיום היא תיתן אור גדול. השמש מחר תחייך, תיתן חיבוק מלא חום. היא הבטיחה שתבוא לשלום. ואני הבטחתי לקבל את פניה בשמחה, ובכן הבטחתי להתבונן. הבטחתי לשכוח ולא לזכור את הענן האפור. הבטחתי לשכוח את הקור. והשמש הבטיחה בחזרה שמחר היא באה בשירה. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול שהיום היא תיתן אור גדול. שיר לקיץ, כתבה ריקי זקן. הקיץ הגיע לדגדג באף. הקיץ הגיע, חש כל ענף, חש כל כנף. הקיץ הגיע על כל גל, אף. קיץ ממהר אל החלון, קרן בא בססון. נכנסת עוד רוממותה, השמש אין מלכה כמותה. הקיץ הזה, כתבה ריקי זקן. הקיץ הזה, עוף כמו ציפור בשמיים. עוף מעל הים, בטן גב, בטן גב. רק הכחול הזה בעיניים, ועננים לבנים, קטנים, מציצים. רק הכחול הזה בעיניים, של הים והשמיים, הקיץ הזה, אפרוס כנפיים. עוף עד השמש, והגשים חלום, אומר מקרוב, לשמש שלום. רק הצהוב הזה בעיניים, ואני אף בין קרניים. ולשמש שיר אל חש, יפה שלי, אני אוהב אותך כל כך.
שיר לשמש, כתבה ריקי זקן. שלום לך, שמש מתוקה, צהובה ומסמיקה. תראו כמה יפה היום השמש, ואני שמח. שלום לך, שמש גדולה, רחבה ועגולה. תראו אותה, את השמש, תראו כמה היום היא עליזה. ואני שמח, שר שיר לשמש, ביום קיץ, זורח. ניצן, כתבה ריקי זקן. ניצן קטן ישב על ענף, סביבו פרפר אף. קרני השמש רוצות לחדור, התעורר ניצן מן האור. פוחדו מן השמש, פוחדו מן האור, אל הענף רוצה ניצן לחזור. מהחום ניצן דואג, אך החום מגיע ומדגדג. האור זוהר, ניצן צוחק ומתעורר, האור מלטף, האור מחמם, ניצן מן ענף מתרומם. פוקח עיניו, ממצמץ בריסיו, מביט בקיץ, מביט בסתיו, מפתח על עליו. מה היה עושה ניצן? אלמלא השמש הנעימה. מה היה עושה ניצן? אלמלא השמש החמימה. ניצן קטן מרגיש מוגן, על ענף חביב, מביט בחורף, מביט באביב, מפתח לעצמו גבעולים. כעת הוא פרח לעצמו, ויש לו ניצן משלו. ניצן קטן, הפוחד מן השמש, פוחד מן האור, אל הענף רוצה לחזור. יום חלום, כתבה ריקי זקן. השמש יצאה, חייכה, שאלה מה שלומך? אמרתי שלום, עניתי חלום, היום חלמתי חלום. השמש יצאה, ביקשה, ספר, מה קרה בחלומך, חבר? סיפרתי לשמש, בלי להחסיר דבר, בחלומי היה חילזון, ולי הוא אמר. השמש טובה ומחייכת, גש אליה, הקשב, מה היא מספרת?
השמש שמחה, ואני, בין קרניים, הלכתי לאיבוד. הלכתי, הלכתי, חילזון פגשתי. שאל החילזון, איך עבר היום? האם הקשבתי לשמש? ואם כן, מה היא מספרת? החילזון שאל, איך עבר היום? עניתי, חלום, היום, חלמתי, חלום. מתחלפת עונה. כתבה ריקי זקן. אם אפגוש בענן אשר מוריד את הגשם, אומר לו שלום, אני הוא הילד. אפסק נא, כי מתחלפת עונה. אם אפגוש בשמש אשר את החום מפיצה, אומר לה שלום עם קפיצה. אני הוא הילד, והנה היא קרצה. אומר לשמש שוב עינה, כי מתחלפת עונה. אני הוא הילד המצפה לבואה. שמש של חורף. כתבה ריקי זקן. אני והשמש, חברתי הטובה. אני והשמש יצאנו היום בעקבות אהבה. בין אבנים קטנות צומחת חבצלת, בין הסלעים מחייכת רקפת. והרי השמש מטיילת, חברתי הטובה. מפזרת מטובה לסביבה. וכך פתאום, באמצע היום, אמרה היא שלום. אמרה שהיא צריכה ללכת לה ודי, והשמיים נפתחו כך מעליי. אמרה שהיא צריכה ללכת לה, ודי, והשמיים נפתחו כך מעליי.
באביב הזה, כתבה ריקי זקן. גם אני ריחי יפציע ויגיע לרקיע, והשמש לביתי תגיע. באביב הזה אצמח לגובה ואקטוף כוכב לילדה אשר אוהב. גם אני אפצח בשיר, העורב ישיר עיני. נפצח יחד אגוזים אשר נשרו מן העצים. גם אני אטייר ארקי השחקים, לביתי יגיעו הציפורים. יביאו את השמש על גבן מרחוק אליי קרוב. באביב הזה אחגוג יום חופש, יום של חג, אשלח ברכה לילדה אשר אוהב. גם אני רכי יפציע ויגיע לרקיע, והשמש לביתי תגיע. באביב הזה אצמח לגובה ואקטוף כוכב לילדה אשר אוהב. סתיו, כתבה ריקי זקן. היום התעוררתי, בכלל לא הבנתי אם חם לי, אם קר לי. זה היה קצת מוזר, השמש קרצה, הענן שר. לרגע חם, לרגע קר, לא הבנתי שום דבר. הלכתי, יצאתי, לשאול את הפרחים, בוודאי הם יודעים. הם יוכלו לגלות לי, הם יוכלו להסביר, מה פשרו של מזג האוויר. לא הצלחתי לבחור ולא לקבוע, האם לקחת צעיף, האם צריך חובה. זה היה קצת מוזר, לרגע חם, לרגע קר. נחלי אלי עבר. הפרחים ידעו לענות, הם אמרו יש לנו ארבע עונות. תמיד לפרחים יש את כל התשובות. תמיד יש לנו ארבע עונות. כמו דג, כתבה ריקי זקן. יש לי בגד ים כחול מושלם, אקפוץ איתו לים.
ובתוך המים אהיה אני כמו דג, שוחה, שתקן. בין אלמוגים צולל בין הגלים, אהיה כמו דג צבעוני וקטן, בין דגים אחרים השותקים כל הזמן. אהיה כמו דג אצלול עמוק ואצל השמש, לספר לה ולצחוק, שרק דגים יודעים לשתוק. גמד בין חמניות, כתבה ריקי זקן. גמד נחמד התעורר לו יום אחד, השמש כבר בחוץ קוראת לו, החמניות שותקות בשדה שלו. ויש לו יש לו לגמד הרבה מה לומר, כן הוא עבר. בדרכים מפותלות, בדרכים נסתרות, כן, הוא גמד עם סודות. וסודותיו אינם כמוסים הם, משום שדברן הוא הגמד, הוא מספר את כל שעבר בדרכים לכל אחד. לא בוכה למו למי, כל היום מספר, אני ואני. מכירים כולם את הגמד המתוק, הגמד הנחמד, אשר אינו יודע לשתוק. גמד שבעיקר אוהב לדבר על עצמו. כן, הוא גמד שעבר בין ערים, בין גבעות טיפס, דרך על אבנים טועות. הוא גמד עם סודות, וסודותיו אינם כמוסים הם, דברנו הגמד, אך היום נשאר לבד. רק חמניות שותקות מביטות בעיניו, רק חמניות צהובות ממלאות אישוניו. חמניות שותקות בשדה שלו, כך יצא לו גמד ביום אחד. השמש כבר בחוץ קוראת לו, חמניות שותקות בשדה שלו. עמד גמד מול חמניות שותקות, לא ראה אופק קרוב, ראה רק צהוב, צהוב חזק וטוב. צהובות החמניות, חמניות בערמות, חמניות לא נגמרות. משקות לשמש ולתכלת, הן בכל העולם חמניות יפות מאלה. עמד שם גמד קטן, ומילותיו נעצרו מעצמן. בין חמניות צהובות, שתקניות, למד גמד, עד לאן היא עפה, השתיקה, היפה. מול הים, כתבה ריקי זקן. רציתי לכתוב על היום שלי שם, יום אחד שישבתי מול הים. השקט סער, הגלים ניגנו, יחד הפלגנו על דמיוני.
זה היה יום בו השמש עמדה במרכז השמיים. חמה ולוהטת, את כולם מסנברת. כולם בורחים, אני בוחר לשבת. להפליג עם השמש בשקט. באותו יום אחד, באותו רגע מיוחד, החליטה פרה ועברה. עצרה. לידי התיישבה. ישבנו מול הים, אני ופרה. השקט סער, הגלים נגנו, יחד הפלגנו על דמיוני. ובאותו יום אחד, באותו רגע מיוחד, עבר לו חתול נחמד. עצר, ראה את הפרה, אותי גם ראה, והתיישב. אני ופרה שעברה וחתול נחמד ביום מיוחד. רק ישבנו מול הים. והיה יום בו השמש עמדה במרכז השמיים. חמה ולוהטת, את כולם מסנברת. ישבנו אנו, ומילה לא אמרנו. רציתי לכתוב על היום שלי שם. איך הוא היה מושלם. כשאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני, כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני, כשאני שמח, עד אני. אני שר ורוקד, לבדי ועם חברים. כן, ככה אני, כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחא כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני, כשאני שמח.